הרבי אומר שבדור שלנו עבודת השם צריכה להיעשות דווקא מתוך שמחה. הרבי מתבטא שבדור שלנו אין לנו כוח לעניין המרירות. יש צורך אצל כל אחד מאיתנו בהתעודדות ובהתחזקות יתרה. ולכן, גם כשהאדם צריך לעשות תשובה על דברים שדורשים תיקון, הוא צריך לגשת לתשובה דווקא מתוך שמחה, ולא מתוך בכייה של עצב. נכון שצריך לעשות את כל הפעולות, כמו נתינת צדקה ואמירת תהילים, אבל כל זה לא מתוך בכייה ומרירות, אלא דווקא מתוך שמחה וטוב לבב. יש כאלה שחושבים שכביכול זה בסתירה למה שכתוב בספרים של הדורות הקודמים, שכאשר אדם ניגש לעבודת השם, אז הוא צריך לגשת דווקא מתוך התעוררות של לב נשבר. אבל זה לא כך. אחד ההסברים של הדבר, יש בחסידות משל משני סוגי עניים. יש עני שאין לו באמת פרנסה מצויה, אבל בכל זאת יש לו בית, משפחה. בשביל שהוא יבוא לידי התעוררות של לב נשבר, הוא צריך לעצור, להתבונן ולהזכיר לעצמו עד כדי כמה הוא רחוק מרחבות ושפע. אבל יש עני שהוא כל כך שבור ונדכה, ומצד עצמו אין לו כלום, אין לו אפילו מקום שהוא יכול להניח בו את הראש. הוא לא צריך להתבונן בשביל להיות עצוב. אם הוא רק עובר בטעות ליד חלון ראווה נוצץ, שהוא ההשתקפות שלו חוזרת ונראית לו, אז מיד הוא פורץ בבכי. המעני כזה לא נדרש לעצור ולהתבונן, אלא תמיד הוא שבור, וכל מה שנדרש ממנו זה הפוך, זה להסיח את הדעת ולעסוק כמה שיותר בפעולות חיוביות. כך גם בדור שלנו.